שלום וברכה גבירותיי ורבותיי, היום יום שני, כ"ז באייר תשפ"ד, ערב יום ירושלים, 42 יום שהם 6 שבועות בעומר, 4 ביוני למניינם. אנחנו היום עם הידענית, הבקיאה בנושא ארצות הברית, קרוליין גליק. מה שלומך? בסדר גמור, תודה. מה שלומך? עד עכשיו היה בסדר. גם יהיה בסדר. לפני שמתחילים, חסות אחת. שלום לכל הצופים וצופות של אקטואליה יהודית. הצטרפתי לסדרה משובחת של סודות איראן אצל אקטואליה יהודית בכל הנוגע לצבא, דת, ביטחון, כלכלה, תרבות וכו'. מזמין אתכם להצטרף לאקטואליה יהודית לסדרת ההרצאות שלהם סודות איראן, ותכירו את איראן מבפנים, לא במבט החילוני ליברל ולא מהסיפורים של התמערבות, אלא מהזווית הפנימית, מה האיראנים חושבים, איך הם מתייחסים כלפי מזרח התיכון, מה זה שיעה איראנית, איך הם תופסים את מזרח התיכון ואת האויבים, כולל אותנו, את מדינת ישראל. רוצים לנצח את האויבים, אנחנו צריכים לדעת, ללמוד ולהכיר את האויב כפי שהוא, ולא על בסיס פרשנות, התמערבות של צד השני של העולם. מזמין אתכם לעקוב אחרי אקטואליה יהודית, סדרת סודות איראן. תודה, אליהו יוסיאן. שלום שוב, אנחנו פה עם קרוליין גליק לשיחה בנושא יחסי ישראל ארצות הברית, בעיקר על רקע המלחמה שאנחנו כבר נכנסים לחודש השמיני שלה, ועדיין אף אחד לא רואה בדיוק איך היא מסתיימת, מתי היא מסתיימת, כשברקע יש לנו גם את הסיפור הלבנוני, מאחוריהם את הסיפור האיראני, ובוודאי הסיפור העזתי. קרוליין, איפה ארצות הברית היום עומדת מבחינת הרשות, חבל שהיא נותנת לישראל כדי לנהל את המלחמה בעזה באופן שגם תביא את המלחמה בעזה לידי סיום מוצלח מבחינתה של ישראל? ארצות הברית מתנגדת לסיום מוצלח מבחינתה של ישראל במלחמה בעזה. הנשיא ביידן כבר הבהיר את זה בצורה חד משמעית ביום שישי, כשהוא הציג את מה שהוא מכנה ההצעה, המתווה הישראלי לעסקת חטופים וסיום המלחמה. ההצעה שהוא הציג בעצם מנוגדת לכל מטרות המלחמה של ישראל, הן בעניין החזרת החטופים, שכן הוא לא נותן באמת שום ערובה שבני הערובה שלנו בעזה המוחזקים בידי חמאס ישובו הביתה. הוא לא מביא לתבוסת חמאס, לא מבחינה צבאית וודאי לא מבחינה מדינית, שכן הוא משאיר את חמאס איתן בשלטון בעזה, והוא לא מבטיח שעזה לא יהווה איום ביטחוני בעתיד לישראל, אלא הוא מבטיח שעזה כן תהווה איום ביטחוני לאורך זמן כלפינו. כך שבעצם המתווה שנשיא ביידן הציג כמתווה של ישראל, היא בעצם המתווה של חמאס, וכך גם הודה ביום שני דובר מחלקת המדינה מת'יו מילר, שהוא אמר שהמתווה שהציג ביידן הוא זהה כמעט לחלוטין למתווה שחמאס הציג שבועיים קודם לכן. מעבר לכך אני רוצה רק להדגיש שאחד מהדברים החמורים ביותר שביידן אמר במהלך הנאום שלו, שהוא נעשה בכוונה אחרי כניסת שבת פה בישראל, היה שבעצם המתווה שהוא מציג כמתווה של ישראל מסיר מאיתנו את שיקול הדעת לגבי חידוש הקרבות במידה וחמאס לא עומד במילה שלו. הרבה דובר מאז יום שישי בערב על כך שחמאס דורש ערבויות מארצות הברית שישראל לא תחדש את הלחימה אחרי מה שמכונה השלב הראשון של ההסכם, שמדבר על עד 33
בני ערובה יוחזרו לישראל חיים או מתים, בתמורה למאות מחבלים, וישראל דורשת שהיא תשמור על הזכות להגנה עצמית, והשיקול דעת אם חמאס עומד בהסכם או לא עומד בהסכם, זו שאלה באופן בלעדי. אבל מה שביידן אמר, הוא אמר שאומנם לישראל הזכות להגנה עצמית ולחדש את הלחימה במידה וחמאס יפר את ההסכם, אבל, והוא אמר מיד אבל, את המילה אבל, but, הוא אמר שמצרים וקטר תערובנה לכך שחמאס עומד בהסכם, ומן הסתם שתיהן, מצרים וקטר, הם בעצם הספונסריות של חמאס במהלך המלחמה וגם בשנים שקדמו לה, כפי שאנחנו גילינו במהלך המלחמה, כך שהן יערבו, מה שלא יהיה, הם יערבו לכך שחמאס עומד בהסכם, חמור לא פחות, או אפילו יותר, הוא אומר שארצות הברית תערוב לכך שישראל תעמוד בהסכם. אז בעצם חמאס מקבל אור ירוק להפר את ההסכם, כי אף אחד לא יגיד שהוא לא מפר את ההסכם, וישראל לעומת זאת אנחנו יודעים שארצות הברית תגיד שאנחנו לא עומדים בתנאים של ההסכם, ואנחנו עוד צפויים לקבל החלטת גינוי של מועצת הביטחון, אם אנחנו לא נעשה את מה שאמריקה אומרת לנו. והדבר הכי חמור שאנחנו ראינו, כשקמנו היום, יום שלישי בבוקר, הוא שלינדה תומפסון, השגרירה האמריקנית באו"ם, היא מתכוונת, או היא כבר הגישה את המתווה של חמאס, שביידן מציג כמתווה של ישראל, למועצת הביטחון של האו"ם, והיא מתכוונת להגיש אותו כהצעת החלטה של מועצת הביטחון, כך שישראל מראש תהיה מחויבת לעמוד בתנאי הפסקת האש וסיום המלחמה של חמאס, ובזמן שהם אומרים לנו שזה בכלל המתווה שלנו. אז מדובר כאן בתרגיל הכי מלוכלך שהשד לא ברא, והנה זה המציאות שלנו. אז כשמדברים על כמה חבל ארצות הברית נותנת לנו, היא לא נותנת לנו חבל, רק החבל שהיא כורכת סביב הצוואר של ישראל, ואומרת לנו, מכתיבה לנו מהלכים, שאם אנחנו נעמוד בהם, אם אנחנו לא נתנער לחלוטין ממה שקורה עכשיו, אנחנו לא נוכל להמשיך להילחם, וזה רק בעזה. רגע, כשאני שומע אותך, יכול להיות שביידן קורא לתוכנית הזאת ישראלית כי הוא אולי גיבש אותה עם אנשים שונים מאשר נתניהו, למשל אייזנקוט, גנץ, אולי גלנט, אולי לפיד, אולי יאיר גולן, אני לא יודע. אולי הוא גיבש איתם את התוכנית הזאת. יש מצב כזה? כל מה שאני יודעת זה מה שמדווח בתקשורת, ואנחנו יודעים שמאז יום שישי בערב, מזכיר המדינה טוני בלינקן הרים טלפון לשני אישים ישראלים, וראש הממשלה לא היה ביניהם. הוא דיבר עם גלנט, והוא דיבר עם גנץ, וכמובן שבאופן פורמלי הבן אדם היחיד שהוא אמור להרים עליו טלפון חופשי זה שר החוץ ישראל כץ, או במקרה של הממשלה הספציפית הזאת שרון דרמר, השר לעניינים אסטרטגיים, הוא בעצם הרפרנס לארצות הברית מירושלים, לא הרימו טלפון לדרמר, בלינקן דיבר עם גלנט ועם גנץ בלבד. אז כן, יש רק מהדיווח הזה, או הדיווחים הללו, יש סיבה לחשוש שהדברים האלו מתקיימים מאחורי הגב של ראש הממשלה. אוקיי, עכשיו ראש הממשלה הולך בעוד שבוע או יותר להגיע לוושינגטון DC ולדבר שם בפני הקונגרס, אולי נדמה לי גם הסנאט, זאת אומרת ביחד, ואיפה זה נכנס לתוך כל המצב שביידן והאדמיניסטרציה שלו תופרים פתרון, יחד אולי עם כמה ישראלים שנה ראש הממשלה, וראש הממשלה עכשיו על מה הולך לדבר בקונגרס? על כך שמה? לקחו לו את המדינה, לקחו לו את הצבא, לקחו לו את המלחמה, ועכשיו מה הוא הולך להגיד שם בקונגרס? כן, שני דברים. אחד, אנחנו לא דיברנו עדיין על הצפון, ואתה אמרת שזה ברקע, אבל מן הסתם זה ממש לא ברקע.
כל צפון הארץ עכשיו עולה באש. מאיפה נשמע דבר כזה? התושבים, למה הם יחזרו אם אי פעם יחזרו? איך הם יחזרו? ויש כאן איום בסדר גודל שלא הכרנו, ואנחנו לא מגיבים. זה דבר חמור. ואז אתה שואל אותי לגבי הקונגרס, אז אנחנו יודעים, אני אמרתי את זה בתחילת המלחמה וצעקו עליי, ולא רצו לשמוע אותי, ואמרו לי שאני לא מבינה באמריקה, כן? כל מיני יושבי אולפנים שהכחישו את מה שאני אמרתי, אמרו שהם יודעים יותר טוב ממני. וזה מחזיר אותנו לתחילת המלחמה, שביידן שלח 2 נוסעות מטוסים לאזור, אחד למפרץ הפרסי ואחד לאגן הים התיכון מול חופי לבנון, והוא אמר את האמירה המפורסמת שלו, don't. עכשיו, אני אמרתי אז, תבינו, זה מכוון נגדנו לא פחות מחסן נסראללה ואולי אפילו יותר. ואנשים לא רצו לשמוע את זה, והם רצו להאמין שאין דבר כזה, אבל אנחנו רואים עכשיו שזה באמת נכון, חסן נסראללה לא מקשיב לשום don't, ומי שלא פועל, מי שפועל רק בתוך היישובים הנשרפים, זה ישראל. תודה רבה לך, תודה רבה לך, ונקווה בשיחה הבאה שנקיים, נהיה יותר שמחים, יותר אופטימיים, גם לגבי ארצות הברית, אבל גם לגבי ישראל. תודה רבה קרוליין גליק, ותודה לכם צופים יקרים, על שצפיתם בסרטון הזה. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים? המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם.